הנה סיפור מעניין. גדי ודניאל הגישו תביעה נגד שני מועדונים בתל אביב שהם סירבו להכניס אותם. הטענה נעשתה סלקציה לא הגונה על רקע צבע עור. מצטרפים אלינו דניאל וחברו הטוב, עמיחי גרינוולד. זה לא טענה חדשה, זה, אתה יודע, זה עולה חדשות לבקרים. אנחנו רואים כאן תמונה מאותו מועדון. בוקר טוב לשניכם, מה העניינים? בוקר טוב. זה בטח לא נעים. כן, לא נעים. עצוב מאוד שבמדינה שלנו קוראים מקרים כאלה עצובים. מה קרה? מה שקרה זה שאנחנו, אני וחבר שלי גדי פיקדו, הגענו למועדון שנקרא באמצע השבוע בוממרה, וביקשנו להיפגש עם עוד כמה חברים שלנו שם, שהם דווקא לא מבני הקהילה האתיופית, וחיכינו שם, ולצערי מה שקרה זה שהסלקטורית שיצאה אלינו שם ואמרה לנו אם אנחנו מוזמנים, ואנחנו אמרנו לה לא, והיא טענה שיש מה שנקרא מין מסיבת יום הולדת. אנחנו בתמימות שלנו חשבנו שיש איזה באמת מסיבה. החלטנו לחכות לחברים שלנו שם. בזמן שאנחנו מחכים, אנחנו פתאום רואים ששובל של מספר אנשים נכנסים ככה בלי בעיות ובלי שאלות כאלה חודרניות וזה. ואז החברים שלנו, עמיחי ועוד בחור נוסף הגיעו, שאנחנו מחכים כזה בצד, והם לעומת זאת נכנסו ככה בלי בעיות ובלי שאלות כאלה. מיותר לציין שהם לא היו מוזמנים ליום הולדת הספציפית. בצורה חד משמעית. לא רק לא מוזמנים, עוד הדגשנו, אנחנו לא מוזמנים. לא ברשימות, כאילו. שאלו אותנו, אנחנו לא ברשימות, זה נאמר. עכשיו, זה המקום היחיד באותו ערב שלא מכניס אתכם? לא. קודם כל, אני אישית וחברים מאוד נפגענו מכל הנושא הזה, כי אף פעם לא היה לנו שום עניין של סלקציה או דחייה מסוג כזה שכבר קבעו לי מראש, אני לא מתאים למועדון הזה. רגע, זה לא פעם ראשונה ודאי שאתה מנסה להיכנס למועדון. כן, ובאותו ערב החלטנו, פשוט אמרנו לא רוצים אותנו פה, טוב, נלך לרחוב המקביל שיש שם מועדון נוסף. והלכנו למועדון שנקרא חתול והכלב, וגם שם מסכת העינויים והדחייה לא הפסיקה, וגם שם יצא אלינו סלקטור, ששם הוא פשוט אפילו ברמת יד כזאת מזלזלת, כזה אמר, אתם אולי במקומות האחרים שם, ברחוב המקביל, יש שם מועדונים, אולי ששם יקבלו אתכם. ואתה לא נכנס ועמיחי נכנס? כן, בצורה חד משמעית. גם שם. זאת אומרת, בכל מקום שאומרים לך יש בעיה, יש קושי, אתה לא נכנס, חברך נכנס, וזה, אתה מניח מיד שזה בגלל צבע עור, בגלל עניין גזעני? אני מניח שזה רק בגלל זה, זאת אומרת. אני לא חושב שבן אדם שלא מכיר אותי ולא יודע מי אני, יכול להחליט מראש שאני אחד שמועד לפורענות, שיכול לעשות בעיה ולהחליט... אתה פונה למועדונים אחרי זה? אתה פונה למקומות אחרי זה? מה, מפנת מה? אחרי זה מברר איתם או משהו כזה, או מתפתחת ישר תביעה? זאת אומרת, אנחנו... כל התקופה הזאת, אני גם חברי, יאמר לזכותו שפשוט די נפגענו מהנושא הזה והיינו צריכים להקל את זה. זאת אומרת, הנושא של הסלקציה זה משהו שהוא מכירים אותו ויודעים על זה, וזה חי וזה נמצא בחברה וכל זה. אבל אנחנו, כל התהליך הזה חיכינו להקל את הדחייה הזאת, ואחר כך אנחנו החלטנו באמת לפנות באמצעות העורך דינים שלנו. לא נתקלת בגזענות? החברה שלנו, מה לעשות, כמה שאנחנו חושבים שאנחנו נאורים ומתקדמים, לא נתקלת בגזענות במהלך שנות חייך? אתה נתקלת הרבה פעמים בגזענות כלפי חבריך? אני נתקלתי הרבה פעמים. תראה, אני לא מחלק את זה לגזענות כלפי חבריי או כלפיי. מבחינתי, אם יש גזענות, היא גם כלפיי, היא כלפי החברה. היא לא מופנית אל מי שלידי, אל משמאלי או לימיני. מבחינתי היא מופנית אליי. ואם יש חברים ששוקלים פעמיים אם לצאת איתי או לבוא איתי, זה גזענות. אם יש לי חניך שממליצים לו ביחידה להכוונת חיילים לא להדגיש את זה שהוא יוצא אתיופיה כי אולי לא יזמנו אותו מראש לרעיונות עבודה, זה גזענות. הגזענות הזאת היא מופנית גם אליי. כשאתה נכנס, אתה אומר לשומרים, חבר'ה, יש פה חבר טוב, תנו לו להיכנס. זה מתפתח דיאלוג כזה בינך לבין השומרים? מתפתח, זה תלוי באיזה מקרה. אני הייתי במספר מקרים. במקרה שהייתי עם דניאל, הוא בא קודם ואנחנו באנו כמה דקות אחריו, ונכנסנו, לא ראינו אותו בפנים, אז יצאנו. אני יכול לספר מקרה אחר שלי, שבאתי עם חבר, ועמדנו בכניסה, והבן אדם מסתכל ומסתכל ומכניס, אני נכנס, והוא מדבר אלינו ברבים.
הוא פשוט לא רואה את הבן אדם שלידי. מה עונה לך הסלקטור? הוא אומר, מה הוא עונה לך באותו רגע? תראה, במקרה האחר שהייתי, נכנסתי שם לעימות. ופה אני גם רוצה להעביר את המסר הכי חשוב בעיניי. כשאתם נתקלים בגזענות או נתקלים באירוע אפליה, להתעמת, ללכת עם מצלמות, לצלם, להגיש את זה. אני לא חושב שנצליח לחנך אותם, או נצליח לשנות את כל האנשים הגזענים, סליחה שאני אומר, השפלים בהתנהגות הגואלית הזאת. אבל אפשר להיאבק בזה. כשאתה מנסה להיכנס עם חברים ממוצא אתיופי ולא אתה רק מכניסים. אתיופי דרך אגב. עכשיו, לדוגמה הזאת. אוקיי. אתה מרגיש נבוך בשבילנו? אני מרגיש בושה. אני מרגיש מושפל בעצמי. אני לא רוצה, מרגיש שאני חלק מזה. כשאני נכנס והם לא, אני חלק מאותה מערכת שעושה את החלוקה הזאת. ככה אני מרגיש. תקשיבו, אני בזמנו עמדתי בראש ועדה שטיפלה בנושא מועדוני הלילה בישראל. קודם כל יש חוק סלקציה, שמי שהריץ אותו היה אופיר פינס ביחד עם אלי בן מנחם, שהאגדה מספרת שזה הבן של אלי בן מנחם הלך למועדון לילה ובגלל מראה הוא לא נתנו להיכנס, הוא הלך הביתה ויצא מזה חוק סלקציה. החוק הוא בסדר גמור, אבל צריך גם להבין שיש מה שנקרא סצנת המועדונים ונותנים למאבטחים שעומדים בפתח הוראות. תשמעו, מי שלא נראה לכם, או מי שמגיע לא לבוש יפה, או מי שמגיע קצת שיקור וכו', אל תתנו להיכנס. לא מדריכים אותם בצורה מספיק טובה, ויוצא מזה החלטות איומות ונוראות. אבל הוא לא נאכף. לא, יש בעיה, החוק הזה באמת, יש בעיה עם אכיפת החוק. לא, הוא נאכף. התלבשת לא יפה, שרק נדע שאתה לא נכנס באמות המידה של החוק. יש בעיה של גזענות מובנית במדינת ישראל, בטח כלפי אתיופים, שכולם אתה כרגיל אומרים, לא מדברים על זה, אז אולי זה לא יקרה, זה הולך ומתנפח. עכשיו יש תביעה, מה אתם דורשים בתביעה? תראה, בגדול אנחנו טובים שתי המועדונים האלה, לא דווקא בכיוון הכספי, אלא להעביר מסר גם לחברה, שלצערי הנושא הזה של הסלקציה תופס מקום די חזק בחברה, שבאמת ישנו את קו המחשבה שלהם ולא יעשו את הדברים האלה כי זה פוגע, זה קורע את החברה שלנו, ואנחנו דורשים כמובן שאותם בעלי מועדונים שבאמת עושים את הדברים ישנו פאזה והם עונים לכם ממש בקצרה, יש תגובה ראשונה מהם? הם עונים לכם משהו בכתב התביעה? יש התכתבות עם העורכי דינים שלנו וכל זה. והם טוענים? נכון לעכשיו הם לא יענו. שזה יגיע לבית משפט. אני רוצה להגיד משהו על התביעה, ולגבי התביעה. גם המטרה של הפרסום וכל המטרה של מה שאנחנו עושים. לתבוע כמה שיותר, האחריות היא בידיים של כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד יכול לעשות משהו כדי לשנות את המציאות הזאת. והאחריות היא להיכנס לעימות, להיכנס למקומות האלה, אם זה מועדונים, אם זה מקומות עבודה, אם זה כל מקום אחר. כל אחד יעשה את המעשה הקטן ונשנה את זה. לא, להיכנס למקומות האלה. כן, אפשר להחרים, חרם כלכלי הוא מאוד מאוד כואב. כן, אבל אם דניאל יעשה חרם, המקום ישמח. כי אז הוא מראש עשו לו את הברירה שלו. תודה רבה לכם, תמשיכו במאבק הצודק, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה.